במצב של מלחמה. סליחה, סגנון כזה של טנק. סליחה, ואנחנו לא מבינים אף אחד. סליחה, אתה טוען את זה. אני מציע לך לרדת להביא את ההבטחות. אל תתעסק, אל תתעסק. טוב, יאללה. שוטר, תפסיק לדחוף! תפסיקו לדחוף! מה אתה עושה אתה? תרחק בבקשה. עזוב אותי! אנחנו באנו והתיישבנו כדי לתכנן הפגנה מסודרת, כמו שהיינו צריכים לבצע בשעה 7 בערך, ולהביא את הטנק מקרטון ודיקט, שהוא הסמל של התנועה שלנו. ישבנו, שתינו קפה, תוך 20 דקות מגיעים איזה 30 שוטרים עם ניידות, מקיפים את הבית. אנחנו יושבים ושותים קפה, אנחנו אפילו לא בחוץ. תקשיב טוב, אם אתה לא מזיז את הרכב, אתה תנהל את המשאית הזאת. אם אתה לא מזיז את המשאית הזאת, תוך 2 דקות אני עוצר אותך. מציע לך לרדת להביא את ההבטחות. אני אומר לנהג, אתה אורח שלי, תרד בבקשה וכנס אליי הביתה. אל תתעסק, בוא, תיכנס אליי הביתה. טוב, יאללה. באותו רגע הוא מכניס לי מרפק בחזה, מעיף אותי, 5 שוטרים קופצים עליי. אני לא רואה בעין אחת שאיבדתי אותה ביום כיפור. אני נפה גם ברגליים. אני אומר להם, אני הלום קרב, תקשיבו, תעזבו אותי. אבל הם חופטים בי לא מעט, יכולה לראות את הדוגמאות, שימו אותי לתוך זנזנה. האנשים לא מבינים מה זה הזנזנה. הזנזנה הזו זה אטום כולו עם לוחות פלדה, אטום לאוויר, סוגרים את הדלת, אני מרגיש שאני עומד להיחנק. ואז הם מוצאים עוד 2 אנשים. קובי, שהוא פרופסור, מנהל מחלקת ילדים בשיבא, שרק צילם אותו. הוא חנק אותו באופן אישי. ואליעזר, היא לא עשה כלום, רק דיבר איתו. תפסו אותו והכניסו אותו גם כן בזנזנה. מה אתה מרביץ? אני בזנזנה נעלמתי לגמרי, התעוררתי במשטרת חדרה, ואני התפרקתי שם לרסיסים. אני פשוט בכיתי כמו ילד. ובאמת לי, אבל אתה מואשם בתקיפת שוטר. אלא אני אתקוף קצין משטרה. מה, תשתגע? הבחור הזה, עמית פולה, הוא פועל כמו עבריין, אבל עבריין שהוא בשליחות של הבוס שלו, ושהורה לו לפעול באלימות. בקרב על חמוטל ביום כיפור 73, ביום שלישי אחרי המלחמה, נרגע כמעט כל הפלוגה שלי, ואני נפצעתי קשה. אז הוא אומר לי שבגללי, כן, נרגעו 60 מהשוטרים. את מבינה איזה עזות מצח זאת, איזה בושה וכלימה. זה אנשים מורעלים על ידי השולח שלהם, והשולח של השולח שלהם, בלתי נתפס.